还有 fake，מה נשמע, שרון? 我很怎么？好，你呢？我很好，还很好。啊，不错不错。你还在中国吗？不是，我现在在以色列。啊，真的，以前什么时候？那以前什么时候？你来以色列吗？嗯我10月来以色列，嗯，10月来以色列，对，25年，2025年10月来以色列。明白了。以前来以色列在中国吗？呃，我我在加拿大，在加拿大以前在中国。真的，哇哦，很好，真的好的地方。啊，有一点冷。我知道一点冷，我知道。我最喜欢Montreal 的城市。哦，是吗？嗯，哇哦，真的，以前六年在Montreal，很好的地方，很好看。2006年还是什么时候？20六那我说了，嗯，对，那16年在加拿大，1006是什么？一以前六。那一年，no no，以前，你什么时候在Montreal？我呃2019，2019年。觉得对，二零一九哦，年，嗯，对，好的。这样，אני מקליט? זה בסדר? כן, כן, תקריא, אוקיי. בטח, אני מקליט ואני אשתמש בזה כתוכן שיווקי. בכיף. ואני רוצה לשאול בעצם אני רוצה שנדבר על חוויית הלימודים. אז בוא נתחיל בעצם מההתחלה. אה, מה הפחיד אותך או מנע ממך להתחיל ללמוד סינית לפני שנפגשנו? טוב, את האמת שלא היה לי, את האמת שישר התחלתי ללמוד סינית, מבלי לחשוב יותר מדי. אוקיי. פשוט החלטתי שאני נכנסתי לענף הבנייה, והבנתי שבענף הבנייה יש הרבה בעצם עובדים סינים, ואמרתי, טוב, אם אני אלמד סינית זה יקדם אותי בענף הבנייה כמנהל עבודה לשעבר, עוד בזמנו. אז ישר נכנסתי באמת ללמוד סינית מבלי לחשוב יותר מדי. וכן, זה ככה באמת היה התהליך, בלי יותר מדי פחדים או משהו. אני כן אגיד שהתהליך ללמוד סינית זה דבר מאוד מאוד מאתגר. כן, היא שונה מכל שפה אחרת שאני מכיר. וכן התהליך איתך כדובר עברית מאוד חידד לי את השפה בעצם. זה היה שילוב טוב של עברית וסינית. נראה לי זה חד משמעית עזר להתקדמות שלי יותר. אוקיי. וכמה פעמים בשבוע נפגשנו, אתה זוכר? משהו כמו פעמיים בשבוע. אוקיי, פעמיים בשבוע למשך שעה. בסדר. ומה גרם לך להרגיש במהלך הלימודים איתי שהשפה הזאת פתאום פיצחה את עצמה? אמ, אני חושב
שבשביל, אמ, מה שבעצם עזר זה הנושא של התבניות. יש לכל שפה את התבנית שלה, את הנושא, נשוא, פועל, ופעל וכל הדברים האלה, ובסינית זה מאוד שונה. ובשביל כן להבין את הרמה הנכונה, את התבנית ברמה הנכונה, אז היה לי טוב לדבר איתך, כי אתה מדבר אותה שפה כמו שלי, אז אתה מבין את הקשיים ואת הפער בין העברית לבין הסינית. אז כדובר עברית, לעבוד איתך, אז ברגע שהבנת את הפער, ידעת איך לגשר על זה בעצם, על אלה דברים להתייחס בשפה העברית, ולהסביר לי אותם בצורה יותר טובה בסינית בעצם. זה כן גישר על הפער, זה שאתה מדבר את השפה בעצם. אוקיי, וגם אתה ידעת את הקשיים שיש שיש בשפה, שיש בפער בעצם, שיש בשפה העברית לסינית. כי זה לגמרי שונה, שנכון, בסינית קודם כל שואלים את הסימן שאלה בסוף, ובעברית זה בהתחלה. נכון, עם אז ניחאו מה, ניצ'יפן בדיוק, למה, אוקיי, בדיוק. וגם יש עוד משהו שלמדנו, אם אתה זוכר, מה זה? במקום מה, במקומה יש גם שמה, ניטשי, אה, שמה, נכון, יש גם וגם צמאיין, מיו, השלילה בסוף המשפט, אתה זוכר את זה? נכון, בטח. ניטשי המאו בסוף, למיו, זה- וגם הכי קלאסי זה שיו מאו, כאילו, כן, נכון, אה, אני סיחואן בו סיחואן, טועה, טועה, לא בעברית, אז חנכו, אוקיי, כן. ואתה זוכר מה עשית לפני הלימודים? מה עשית לפני שהתחלת ללמוד איתי? לפני הלימודים למדתי בקבוצה, את האמת, בישראל, ממש הגעתי לכיתה, וזה היה נחמד, אבל הרגישתי שזה לא באמת מה שהייתי צריך, כאילו הרגשתי שזה לא באמת יכול לשפר לעומק את בקבוצה לא השפה. איתי. לא איתך, לא איתך, קבוצה אחרת. אוקיי. והרגיש לי שבשביל לקפוץ מדרגה בשפה הסינית, שהיא באמת מאוד מאוד מורכבת, צריך בסיס מאוד טוב. ובשביל זה הרגשתי שאני צריך, בוא נגיד, גם להחליף מורה, וגם באמת ללמוד בצורה יותר פרטנית בחוויה שלי. אז באמת מצאתי אותך, אני לא זוכר איזה פלטפורמה אפילו, אבל מצאתי אותך, ושם הייתה קפיצת מדרגה שלי, את האמת, בנושא של השפה. עד שבאמת הרגשת שאתה יכול, כאילו, אתה אמרת לי, טוב, אופק, עכשיו תלמד סינית עם מישהו שמדבר סינית. אז גם מאוד אהבתי את הגישה הזאת, כי אתה גם ידעת מתי להגיד לי, אופק, תנסה, אתה יודע, עוד משהו אחר. תנסה, אתה יודע, עוד משהו אחר. כן, אז שמת את האינטרסים שלי בצורה, שמת אותם מאוד גבוה, זה היה אחלה. כן, אז אתה מדבר על זה שאמרתי לך בשלב ההתחלתי, תתחיל עם אפליקציה כמה חודשים, ואז תחזור אליי, שזה ייתן לך אמרתי לך שהאפליקציה תיתן לך איזשהו בסיס באמת להגייה, וגם אחר כך, אחרי שנה בערך שלמדנו ביחד, או כמה זמן למדנו ביחד? וואי, אני לא זוכר, אבל אני חושב שבכלל לא הייתה אפליקציה שהשתמשתי בה. כאילו, אני ישר התחלתי ללמוד איתך, אוקיי. ואז אמרת לי ללכת לנסות גם מורה אחר. מישהי מסין בעצם, כן, שקישרת אז ביניהם. הצגתי לך מורה אחרת, כן. בדיוק, אחרי, וגם שם. אחרי שכבר למדת איתי שנה, שנה וחצי, נכון? נכון, הייתה לנו תקופה ארוכה ביחד. כן. זה גם מה שאני עושה עכשיו. אני, אני עכשיו עושה בית ספר, אוקיי, ומלמדים בקבוצות. השיטה היא תהיה טיפה שונה, אבל כי אחרי התואר השני שלי, אז אני מאוד שיניתי את הלימודים מבחינת היכולות ללמד בקבוצה. אז אוקיי. זה יהיה יותר.
מדהים. יותר, באמת דומה, באמת אותה הגישה. לא רק אני מלמד, ומתי שאני חושב שהתלמידים צריכים לקבל מורה שהוא לא יכול לתת להם את הדיבור את השיחה בעברית, אז הם יהיו עם מורה אחר שלא יכול לתת להם את זה, ואז לא יהיה להם ברירה. זה בעצם מה שעשיתי איתך. כן, כן, חד משמעית, לגמרי. ויש רמות שונות כאילו אני מאמין שיש רמה של מתחילים, כן, כן, מתקדמים, כן, כן, יופי, יש יופי. רמות שונות, כן. זה טוב. אוקיי. אמ, איך היית מתאר את האווירה בשיעורים שלנו? אמ, למישהו שמעולם לא פגש אותי. איך היית מתאר את האווירה בשיעורים? אמ, איך הייתי מתאר את האווירה בשיעורים? את האמת, היה, כאילו סך הכל באמת הייתה אווירה נינוחה באמת, אפשר להגיד. הרגשתי שיש בינינו הבנה, ושיש מקום עם סובלנות מהצד שלך באמת. היית מסביר את הדברים בצורה אה, מובנת, אז זה גרם לי להרגיש כזה מקורקע, ובאמת כן נתן לי מוטיבציה להמשיך ללמוד סינית, כי זה באמת אתגר בפני עצמו, אז גם צריך את המורה שאתה יודע, שייתן קצת את הנגיעות מוטיבציה שלו, ובהחלט קיבלתי את ההרגשה הזאת ממך. וגם כמובן זו הסיבה גם שהצלחנו ללמוד לפרק זמן כזה ארוך. בסופו של דבר זה גם מעורר השראה מבחינתי להיות ככה עקבי במשהו, ויש לך זכות בזה כמובן. אמ, וגם היינו, ההרגשה הטובה איתה, זה שבאמת היה לנו את החוברת שעבדנו איתה, ושם היה לנו, הייתי יכול גם לראות את ההתקדמות שלנו כל פעם ברמת קושי. אז בהחלט היה טוב ומאתגר בו זמנית לראות את ההתקדמות. אוקיי. מהו הרגע שבו הרגשת הכי גאה בעצמך בסינית? הרגע הרגשתי, את האמת שהצלחתי לתקשר עם אנשים. שהצלחתי לתקשר עם אנשים, ולדבר תמיד היה לי יותר קל, נראה לי ככה זה בסינית, מאשר להקשיב. אז היו לי שתי רגעים מאוד מאוד טובים. כשהצלחתי לדבר והתחילו להבין אותי בעבודה, כי עבדתי עם סינים, כן. אז היה מאוד כאילו, הבנתי את הקצב התקדמות שאמרתי, וואו, איזה יופי, אני באמת מצליח לדבר עם אנשים. וגם היום, אה, הסיני שלי, אני די מדבר מדי פעם, וזה ממש כיף. אתה עדיין מדבר אתה עדיין עובד עם סינים? הרבה פחות. אני עכשיו מתעסק בענף אחר, שאני כבר לא עובד עם עובדים סינים כמו היה אז אני כמעט ולא רוצה לדבר. יש פה משרד לידי, יש פה כמה חבר'ה סינים, מישהו שיצא לדבר איתו גם אתמול, היה ממש נחמד, והם תמיד מתרשמים כזה, אתה מדבר סינית וזה, זה מגניב, הם קצת מכבדים אותך יותר ומעריכים אותך, אני אה, ג'ונגוון ז'נהר. בדיוק. לא, זה היה כיף לקבל כאלה. אז זה מהרגעים האלה, שאתה יודע, שאני כזה מפתיע אותם, רוחו ישוע ג'ונגוון, דברים כאלה. אוקיי. והחלק השני זה באמת שאז אני מבין, שיוצא לי להבין שיחות בין שתי סינים שמדברים, או גם כמובן שמדברים איתי, אז שיש את הרגעים שאני מבין, זה גם נחמד. כי זה קושי בפני עצמו, יש לי את הדיבור ויש את הלהבין, שזה זה ממש, לדעתי, להבין הרבה יותר קשה מאשר לדבר. רק בסינית, אני חושב, זה ככה. האמת זה לא רק בסינית, לא? זה להבין שפה מדוברת, זה הכי קשה בכל שפה. זה נקרא האינפוט, אינפוט או קלט בעברית. אז החלק הזה של האינפוט הוא קולט קריאה והבנה משמיעה. זה הקלט, מה שאנחנו קולטים. ובאמת, כשאתה קורא, אז יש לך זמן לעצור ולחשוב. Mm, כשאתה,
כשאתה מקשיב תוך כדי שיחה, אין לך זמן לעצור רגע, ורגע, אתה צריך, רגע, אתה יכול לחזור על מה שאמרת? כל מיני כאלה, כל מיני כן, אסטרטגיות כאלה, שאם אתה לא מבין באותו הרגע, אז זה מאוד קשה. אז באמת, זה החלק הכי קשה בכל שפה. והדיבור והכתיבה זה כבר, זה גם, זה גם קשה, אוקיי? אבל זה סוג אחר של אנרגיה, אוקיי? זה כן, input ו-output. אז זה הפלט, זה mm, היצירה בשפה. זה כבר תלוי בכמה אנחנו טובים באמת בשפה, וכמה אנחנו כן, שולטים בה, וכמה אנחנו מעיזים, שאנחנו לא מפחדים לדבר, ואנחנו באמת כן, אה, ניגשים למישהו ברחוב ושואלים אותו משהו. כן, חד משמעית. מסכים איתך לגמרי. אוקיי. למי היית ממליץ לבוא ללמוד איתי? אה, כל אחד שרוצה ללמוד סינית, כאילו. כן, הייתי ממליץ לכל מי שרוצה ללמוד סינית, למה לא? באמת היית מורה מעולה, כאילו, שיבוא ללמוד. מקום אוקיי. טוב להתחיל ממנו, חד משמעית. כן, גם אפשר לקבל הכוונות, אתה מכווין גם, כשאתה מרגיש שהרמה עולה ועולה ועולה, אין לך בעיה להכווין, בשביל שהתלמיד יתקדם, זה מאוד האינטרס של התלמיד לפני הכל, אני מאוד נכון, הערכתי את זה. האינטרס של התלמיד לפני הכל, נכון. מאוד הערכתי את זה בתהליך שלנו, שפתאום אתה אומר לי, אופק, יאללה, מאוד מאוד, באמת, מאוד עזר לי להתקדמות, חד משמעית. כן, המורה הישראלי, גם אם הוא מדבר ממש ממש טוב סינית, התלמיד תמיד יוכל לברוח לעברית. ואם אני רוצה למנוע את זה, אני רוצה להעביר אותו הלאה. נכון, למורה שאין לו עברית וגם שהאנגלית שלו לא נכון, הכי טובה, נכון, וזה נותן יותר סביבת שפה, אוקיי? כשהמורה הוא סביבת השפה היחידה, זה מאוד חשוב. נכון, חד. אני לא הייתי, במקרה שלך, אני לא הייתי סביבת השפה היחידה, כן, היית בסין. בגלל זה גם התקדמת יחסית מהר. באמת שהתקדמתי מהר, יצא לי לדבר עם אנשים בסתם בתי קפה כאלה, שיושבים הרבה אנשים ולומדים, סטודנטים, ופתאום יצא לי לדבר עם מישהו, שמעתי מישהו מדבר סינית. אז דיברתי איתו סינית, ואז הוא אמר לי, וואו, מה, אתה מדבר סינית? כאילו, איך למדת? אמרתי לו, בסדר, מורים, כאילו, המורה שלי לימד אותי וזה, ואז הוא אמר לי, וואו, כאילו, יש לך סינית, בהרגשה שלו, הוא אמר שחברים שלו למדו באוניברסיטה סינית. הוא אמר לי, הרמה שלך היא אפילו קצת, אתה מדבר קצת יותר טוב מהם. אמרתי לו, באמת? כאילו, אמרתי, אוקיי, כאילו, טוב לשמוע, באמת. אז כאילו, הופתעתי מאוד לטובה. כן. כן, טוב, יופי, אופק, שמחתי מאוד לדבר איתך. לגמרי, שם. טוב לראות אותך לגמרי. טוב, תודה. תודה. יאללה, ביי ביי. ותהיה בקשר. אם אתה צריך משהו, תגיד לי. יש לי כבר כמה רעיונות עולים לי לראש. יש לי כבר כמה. טוב, נהיה בקשר. טוב, תודה רבה. להתראות. להתראות.